יושב בסיסר עליון, בצל שדאי יסלונון, אומר לאדוני, מחסי ומצודסי, אלוהי אבטח בו. כי הוא יציל לך מפח יקוש, מדבר הבוס, באברסו יסך לך, ושחס כנפיו, תחסה, צינה וסוחרה עמיתו, וסירה מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדבר באופל יהלוך, מכתב ישוד צהריים, יפול מצידך אלף ורבבה מימינך, אליך לא ייגש. רק בעיניך סבית ושילומס רשעים תראה, כי אתה אדוני מחסי עליון, שמת מעונך, לא שעונה אליך רעה, ונגע לא יקרב באהולך, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכך. על כפיים יישאונך פן תיגוף באבן רגליך, על שחל ופסן תדרוך תרמוס כפיר וסנין, כי וי חושק ואפלתהו הסגבהו, כי יודע שמי יקראיני ואענהו, אמו אנוכי וצרה אחלצהו ואכבדהו, אורך ימים אשביעהו, ברהו בישועתי.